יש שני דברים שאנחנו רוכבי האופנוע יודעים. אחד זה שאנחנו חשופים יותר ולא רואים אותנו. והשני הוא שכולנו שרים בקסדה. אז ניסינו לחשוב איך אפשר לפתור את בעיית הנראות של רוכבי האופנוע, ואיך אפשר על הדרך לשפר את חוויית הרכיבה ולהפוך אותה למענה ובטיחותית יותר. שם נולד גלוז. גלוז זו קסדה שמשלבת מערכת שיש בה מיקרופון שמוטמע בתוך הקסדה, ומערכת אורות שנמצאת על גבי הקסדה. המערכת בעצם מזהה 3 רמות של שירה, דיבור, שריקה, לחישה או זמזום, ובהתאם מפעילה מערכת אורות. כל רמה מאופיינת בצבע אחר. הירוק זה לרמה הנמוכה, הכחול לרמה גבוהה יותר, והאדום לחזק ביותר. ככל שאתה שר חזק יותר, כל האורות מדלקים בבת אחת.